אז אנחנו בכנס המשילות והביטחון האישי, מארחים את כבוד השר ניר ברקת, שלום לך. שלום וברכה. תודה רבה שהצטרפת אלינו, תודה רבה שבאת. כבוד גדול. נושא שחשוב, נושא שאפילו פוגע מאוד כלכלי. אני רוצה להתחיל איתך ישר ממקרה שאני חושב ששרף את המדינה, בסדר? המקרה של, קוראים לו רסמי איסמעיל, שהוא נעצר על חם באתר בקריית שמונה. עכשיו, הוא נעצר, בסדר? הנה המלחמה הראשונה. הבעיה שבתוך שבוע הוא שוחרר. ורק עירור למחוזי השאיר אותו לעוד כמה ימים. ככה תביאו תוצאות? טוב, בוא קודם כל נגדיר את הנושא של הפרוטקשן. אם אני מניח שאתה מתכוון לשם, מתכוונן לשם. פרוטקשן זה מכת מדינה. פרוטקשן, אני מגדיר כטרור לאומי. זה שקול לטרור. יצא לי לא מעט להסתובב גם בצפון ובמקומות אחרים שבהם לצערנו הרב שהתופעה הזאת יותר רווחת. ואני מוביל מהלך, דיברתי גם עם שר לביטחון פנים וגם הדגשתי את הנושא הזה כמה פעמים בפורומים הרלוונטיים, מוביל מהלך לתת מענה מהזווית הכלכלית. דבר ראשון, להגדיר את הנושא של הפרוטקשן כטרור. עכשיו, ברגע שאתה מגדיר את זה כטרור, מדינת ישראל יודעת לשפות אנשים שנפגעים מטרור. אז רגע, בוא אנחנו הולכים כבר קדימה אולי לרמת הפתרון והפיצויים, אבל בוא רגע אולי... ממה שאתה שומע בשטח, איך נראית התופעה הזאת? היא תופעה חמורה מאוד. אנשים, אתמול הייתי במגזר הבדואי, בצפון. הלכתי, פתחנו, חנכנו, שדרוג שעשינו לאחד מאזורי תעשייה בכפר זרזיר. ודיברתי עם ראשי הרשויות, חברים נאמנים למדינת ישראל, אתה מדבר על חבר'ה ששירתו איתי ב-890, ראשי רשויות מפחדים פחד מוות על חייהם. מפחדים. פחד מוות על החיים שלהם ושל הילדים שלהם. ואתה תראה תופעה שחלקם לא רוצה לרוץ יותר. הוא אומר, בשביל מה לי לרוץ? אני יודע מי מאיים עליי, לא מקבלים מענה, ואני לא יודע לתת מה שהם מבקשים ממני כנבחר ציבור. מעדיפים לוותר על המרוץ. ואתה רואה, אני יצא לי לדבר עם לא מעט אנשים שנפגעו. היינו בצחר, באזור התעשייה צחר שם, ליד ראש פינה, ו... דיברתי שם עם האנשים שלא מקבלים ביטוח, אין להם ביטוח. נכון. כי אחרי ששרפו להם פעם אחת, המבטחים מפסידים על זה כסף. נכון. ולכן הם לא פותחים יותר. אז זה מכה קשה שפוגעת בכלכלה, שפוגעת באיכות חיים, שפוגעת לנו בהתיישבות, בכל אזורי, בכל חבלי ארץ ישראל. וזה אתגר לאומי במדרגה ראשונה. ולכן, אני בא כשר לכלכלה ותעשייה, ואמרתי לאנשים, בואו ניתן לכם כמה מענים. המענה הראשון, להגדיר את זה כטרור, ואז אוטומטית יש כמה חלופות שהמדינה יודעת לשפות את האנשים, ואז הם לא מפחדים. הם מוכנים לפתוח עוד פעם את העסק. הם מוכנים לפתוח פעם שלישית אם יידרש להתעקש, להישאר, אבל אם אין להם ביטוח והביטוח לא נותן להם מענה, הם ילכו מהמקום ואנחנו נאבד חבל ארץ ישראל. אז זה דבר אחד. הדבר השני זה הגנה היקפית. אנחנו עכשיו לוקחים דוגמה, אני מכיר את זה מאתרות שהייתי ראש העיר ירושלים, או לחליפין מעלה אדומים. אתה לוקח אזור תעשייה גדול שהוא מועד לפורנות, במרכאות כפולות, ונותן לו הגנה היקפית. עם צוותי חירום, עם מצלמות, עם התראות, עם כוח עתודה, מתואם ומסוגרן עם המשטרה, וגורם לכך שמי שינסה להגיע לאזור, לא יהיה כדאי לו. אוקיי? אז זה המענה השני. והמענה השלישי, מניסיוני כראש העיר ירושלים, ההגנה הכי טובה זה התקפה. כשלנו רואה טרור בירושלים בהיקפים גדולים, ישבנו עם השבק, עם המשטרה, ויצרנו צוותי אכיפה אזרחי, אז אזרחיים. מס הכנסה, ביטוח לאומי, ארנונה, הוצאה לפועל, עובדים כולם ביחד על אותו מאגר מידע, ויודעים מי הרעים, יודעים מי האנשים שמייצרים בעיות. והולכים על הראש שלהם, על הבית שלהם, על העסק שלהם, ועושים באופן פרואקטיבי, באופן התקפי, מתמודדים עם האנשים שמהווים אתגר. נשמע, לא רק ביטחוני, גם אזרחי. נשמע תוכנית מושלמת. מי יכול להביא אותה לביצוע? אז יצא לי לדבר עם השר לביטחון פנים, עם השר בן גביר. התחלנו איזושהי עבודה שאנחנו בתוכה. אני הנחיתי את המשרד להציג חלופות, ואנחנו נציג אותם בקרוב מאוד. גם לישיבת הממשלה. צריך להגביר פה חקיקה, צריך לעשות איזו ישיבת הממשלה, צריך תלוי, לשאר. תלוי בתרחישים, אבל התשובה היא, קודם כל, כן. יש תהליך, הנעתי אותו, הוא יבוא בקרוב להשלמה. כשהרעיון המרכזי שבו, להגדיר את הפרוטקשן כטרור, ולתת מענה כמו שאנחנו יודעים לאזרחים לטרור, ואיך אנחנו תוקפים אנשים שמתעסקים בטרור, באופן פרואקטיבי, באופן יזום,
שתי השיטות או שלושת הנושאים הללו, הגנה, הגנה היקפית, ביטוח למי שנפגע, שלא יפחד להקים עוד פעם את העסק שלו, ושידע מי שמנסה לייצר פרוטקשן שהפגיעה בעסק לא מזיז לאף אחד, כי יודעים להתמודד עם זה, אף אחד לא מפחיד, זה הרבה פחות מפחיד, וללכת על הראש לאנשים שמתפקים. אני חושב שזה אפילו קצת יותר מזה. בדיוק עשו סקר של השומר החדש בישראל היום, במיוחד בשביל הכנס הזה. 16% מבעלי העסקים, אתה שומע כבוד השר? 16% מבעלי העסקים העידו שהחשש מפרוטקשן פשוט משפיע על החלטותיהם העסקיות. פשוט מחליטים או לא לפתוח שוב. אבל אם הם היו עושים את הסקר רק בצפון, המספר הזה היה קרוב ל-80%. ואם הולכים לדרום, המספר הזה עוד פעם מתקרב ל-80%. כי באזור, בפריפריה, נכון. שם המספר הוא הרבה יותר גבוה. הייתי שם, אני מסתובב כל הזמן. הייתי אתמול בצפון, בשיחה עם חברנו הבדואים, ראשי הרשויות הבדואים בצפון. ואני אומר לך שהתופעה היא מאוד מאוד חמורה. והכלים שאני מביא מניסיוני כראש העיר ירושלים וכיזם, צריכים לתת מענה מסוים לתופעה הזאת. אבל הכי חשוב, להגדיר את הפרוטקשן כטרור. אני חושב שאת הנקודה הזאת הבנתי, אבל אני אומר, עכשיו בדיוק אני מכיר שהיה ישיבה בשבוע שעבר של קבינט מורחב יותר של הפשיעה במגזר, ודיברו על כך שיש, יודעים שיש 100-150 אנשים, שאם אתה מוציא להם צו מנהלי, גמרת את האירוע של הפרוטקשן, שמותיהם ידועים, הכל ידוע. למה לא עושים את זה עד עכשיו? אני בעד. אני חושב שבאחת הישיבות, אני שבוע שעבר הייתי בחול, אני לא הייתי בישיבה, אבל אני גם אמרתי בצורה מאוד מאוד ברורה, זו מלחמה בטרור. זו מלחמה בטרור. וצריך לתת למשטרה כלים של מלחמה בטרור. וצריך להאיץ את החקיקות. כולל צו מנהלי. כולל כל הכלים שייתנו למשטרה לנצח את המלחמה הזאת. אנחנו כרגע לא מנצחים את המלחמה. וכשנתייחס לזה כטרור, אנחנו נכון היום לא מצליחים, לא מספיק טוב, לתת תשובות לפגיעה מהטרור הלאומני והטרור שפוגע כל כך קשה במדינת ישראל. לכן הכלים שצריך לתת להם זה כלי מלחמה. את הכלים הטובים ביותר לעצור את האנשים, לפגוע באנשים שהם בעייתיים, כמובן הכל על פי החוק ועל פי הכלים שמותר, ולהאיץ את כל התהליכים של חקיקה, כי זו מלחמה. תגיד, כשר כלכלה, מה היקף, מה הנזק? מה הנזק של פשיעה כזאת? אני ניסינו לשאול בחברות הביטוח, זה חברות פרטיות. אני מעריך שמדובר על מאות מיליוני שקלים בשנה. זה רק הנזק הישיר. הנזק העקיף, אני אומר לך, מהעובדה שאנשים מפחדים לפתוח עסקים בצפון, מהעובדה שהצמיחה נעצרת. כסף שחור. זה מיליארדי שקלים פגיעה בכלכלת ישראל, אם לא מעבר לכך, ולא בשמיים לטפל בזה. השקעות שנדרשות לעשות, גם מבחינת משרד הכלכלה, משרד האוצר, משרד הביטחון פנים, זה ההשקעות הטובות ביותר. אני חוזר אתך לשאלה שכבר נגעתי בה, אבל אתה יודע, בסוף תעשו את הפעילות, המשטרה תעצור, יודעים מי האנשים, יגיע לבית המשפט, בית המשפט ישחרר אחרי שבוע, מה אתם יכולים לעשות בעניין? אז כאן, אם נדרש לחקיקה, להחמרת הענישה, ולתת יותר כלים, אין לי ספק. עשיתם, ביום האחרון של המושב, אני לא מכיר מקרה. בשלוש שנים, אני זה מספיק. אני מעריך שתהיה התגייסות של כולם, כולל המערכת המשפטית, כי בשורה התחתונה, מלחמה בטרור זה מלחמה בטרור. אין תרחיש אחר, ואנחנו צריכים לרתום את כולם, כולל המערכת המשפטית. אין לנו ברירה. תצליחו, יש עכשיו קצת מתיחות שלכם מול המערכת המשפטית. אני לא קושר בין אחד לשתיים, יש מתיחות מצד אחד, מה זה קשור? המלחמה בטרור, אנחנו כולנו באותו צד. יפה. אני רוצה בכל זאת לנצל את זה שאתה פה שר כלכלה. מילה על השומר החדש. אני את הארגון השומר החדש הכרתי עוד לפני הרבה שנים. ואני אומר לך שהשומר החדש זה פתרון להרבה אתגרים שאנחנו מכירים. קודם כל, כשאני מסתובב בשטח, כשהייתי מהמנהיגות של הבדואים בצפון, מדבר על ראשי רשויות, חיברתי אותם לשומר החדש. השומר החדש פועלים בצפון, לא הכירו את הלוחמים הבדואים בצפון. החיבור הזה עשה מצוין לשני הצדדים. השומר החדש נרתמו, במקרה, אתמול שאלתי גם מה קורה, הקשר מאוד מאוד טוב. כולם רוצים לשמור על הקרקעות, לשמור על גם על היהודים וגם על הלא יהודים, והשיתוף פעולה הזה, שיתוף יוצא דופן. עכשיו, אני אגיד לך עוד דבר. אני רואה תרחיש ייחוס מאוד מאוד מורכב, שאני קורא לו תרחיש הקצה. אוקיי. שאנחנו בקרוב, לצערנו הרב, יכולים להיות מותקפים משש חזיתות. מהצפון מחיזבאללה, חמאס בעזה,
טילים ארוכי טווח מעיראק, מסוריה, mm-hmm. חזית גדולה ביהודה ושומרון. זה משהו מתוכנן? זה משהו שמדברים עליו במערכת ה... ואני אדגיש את הנושא השישי, שש חזיתות. כן. מה שהיה לנו בשומר חומות זה רק פרומו למה שיכול להיות לנו עם האוכלוסייה הערבית, בחלק מהערים המעורבות, ובכל מיני מקומות ברחבי ישראל. מספיק לצערי הרב ש5% מהאוכלוסייה הערבית תהיה אגרסיבית כלפינו, זה 100,000 אנשים. ואנחנו צריכים להתארגן לתרחיש שכל החזיתות יופעלו ביחד. בתרחיש כזה חסר לנו כוח אדם בהיקפים אדירים, דווקא בשטח. בערים, בצירים, בפעילות. וכשאנשים מדברים על התרחיש של בגינות צריך משמר לאומי, אני טוען שזה לא מספיק. המשמר הלאומי שמדברים עליו היום הוא לא מספיק. צריך גם משמר מקומי ברשויות המקומיות, לרתום אותם, לגייס אנשים שהם היו לוחמים, אבל הם כבר לא בשירות פעיל. אז אנשי השומר החדש יהיו גדוד מילואים נוסף במלחמה כוללת כזאת? הקונספט של השומר החדש, שבא לעיר ונערך להגנה, ובשוטף יודע לרתום אנשים ולתכנן תוכניות, זה בול הפתרון שאנחנו צריכים להרחיב לכל המדינה. אני אומר שמדינת ישראל צריכה להבין שבתרחישי הייחוס הקצה, בתרחישי הייחוס הבעייתיים במיוחד, שאני רואה, אני מקווה שלא יהיה, אבל אנחנו צריכים להתארגן לתרחישים הכי קשים של תקיפה מקביל בכל המקומות. זה משהו שנמצא על השולחן? אתם מדברים על תרחיש כזה של תקיפה משש חזיתות? אני מדבר עליו כי אני חושב שיש פער בעיקר בעורף, בהתארגנות בעורף. בהתארגנות בערים, יש תרחישים של אלפי טילים ביום, בתקופה ארוכה שיכולה ליפול על מדינת ישראל. זה כן מוסכם שזה יכול לקרות. בטווח הזמן הקרוב? זה יכול לקרות בכל רגע. אנחנו רואים את החיכוך בלבנון, אנחנו רואים את חיזבאללה מייצר חיכוך לחפש תירוץ לתקוף. אין ספק שחיזבאללה הוא פרוקסי של איראן, הם מופעלים על ידי איראן, ולכן זה יכול לקרות בכל רגע. אז פער אחד שאני רואה זה בהתארגנות בעורף. לאלפי טילים ביום זה עשרות ומאות אתרי הרס כל שבוע, כמעט כל יום. ואתה צריך לרתום את האוכלוסייה לדעת להתמודד עם היקפים כאלה. זה עוד פעם לחזור למקומי. אני רוצה לדבר על עוד פער אחד משמעותי, או אמירה מאוד מאוד ברורה, וזה שאני חושב שהאיראנים צריכים להבין שאם חלילה הם פותחים פה במתקפה, בטהרן לא ממליץ להם לישון טוב בלילה. והסיבה היא מאוד פשוטה. אנחנו יודעים שמופעלים, החיזבאללה מופעל על ידי איראן, אז האיראנים צריכים לדעת שאחרי שנטפל בחיזבאללה בלבנון, אנחנו נטפל באיראן ובטהרן. זה דומה למה שעשה הנשיא קנדי במשבר הטילים בקובה. הנשיא קנדי אמר לסובייטים, טיל מקובה על ארצות הברית יענה בטיל על מוסקבה. אל תעבדו עלינו, אמר הנשיא האמריקאי. אצלנו טיל אחד מי? טיל אחד, טילים מחיזבאללה, זה בעצם טילים מטהרן. נבוא איתכם חשבון, וזאת תהיה מכה קשה מאוד. לשם אנחנו צריכים ללכת ולחתור. ואולי זה יצליח להרתיע את האיראנים, אולי זה יצליח להרתיע את טהרן. ואם לא, אנחנו חייבים להקלט את זה. מילה אחת בכל זאת על יוקר המחיה, שר הכלכלה בשבוע שעבר פורסמו נתונים, שיקר פה אפילו יותר משוויץ. כן. הגענו למצב הזה. אני אגיד לך, המדינה עשרות בשנים עובדת בקונספציה שגויה. כאן היום יש לך, אסור להביא מוצרים מאירופה, אלא אם כן עומדים בתקן הישראלי. ואז המונופולים מנצלים את החגיגה ומעלים מחירים כי הם יכולים, כי אף אחד לא יכול להביא סחורה אחרת. הטיפול הוא אם ככה, במלחמה במונופולים, זה פתיחה מלאה של השווקים ולאמץ מודל שאומר, מה שטוב באירופה... אחרי 10 חודשים בתפקיד? אתה יודע כמה, זה חקיקה. אנחנו, את החקיקה בנויה משלושה אלמנטים. זה לוקח שנה לארגן, איך שנתחיל את מושב החורף, אני מעריך שנסיים אותו לפני סוף השנה. יש לו שלושה מרכיבים. אחד, מה שטוב לאירופה, טוב לישראל. כל מוצר שעומד בתקן האירופי, רובם ככולם, רשאים להכניס לישראל. זה דרמה. הדבר השני, זה איך מביאים את המוצרים. נכון להיום, כל מוצר עובר בנמל, וכל מכולה מחכה שמישהו יבדוק אותה, לפני שהיא משוחררת. אז החקיקה שאנחנו מובילים, זה לא צריך לעכב כלום בנמל. אוקיי. אנחנו נבדוק אתכם על המדפים. הדבר השלישי, זה אם אתה כמונופול מנסה לפגוע ביבוא מקביל, תחטוף 100 מיליון שקל על הראש. אז אנחנו פותחים את השווקים, מאפשרים ליותר ויותר מוצרים להגיע, בעזרת השם, שנסיים את החקיקה לקראת סוף השנה הזאת. תוך כמה זמן הולך להיות פה הרבה יותר זול? אחד משמעית להערכתי, ברגע שאנחנו נסיים את החקיקה בסוף השנה הזאת, אתה תראה יותר ויותר יבואנים מביאים מוצרים,
ואתה תראה התחלה של ירידה, כמו שעשו קרפור. קרפור הביאו 500 מוצרים ב-40% יותר זול, אותם 500 מוצרים בכל הארץ, כולם הורידו מחירים בשביל לתת להיות תחרותיים לקרפור. זה מה שיקרה לכל הארץ. שר הכלכלה ניר ברקת, תודה, תודה, תודה. תודה רבה.